ציבורית לכל העם. ענתה אישה מכובדת, גברת חני בן חמו. הראשון להגיע למקום, אני מראיין אותה, גברת בן חמו. מה את עושה פה? באתי גם כן מעל החוקה של אברהם ארליך. לאברהם, ואני מבקשת מכולם לבוא, להצטרף. כן, מאיפה את? אני מתל אביב. איפה את גרה? גם נודדת כזה. לא במקום קבוע, כי... כסלו איתי כזה, לא ידעו להקים אותי לחדר. סיפור, הייתי גם במעל בארלוז. מה את מבקשת? שיבואו כולם והצטרפו אלינו ל... מחאה של מעל החוקה. מה את מבקשת בשביל עצמך? מקום מסודר קצת שלי, שקט נפשי, מקום שלי, נבצרי לא הרבה דברים, שבאמת מגיע לי השקועות האלה מזמן. באיזה מקומות את גר בתל אביב? והם לא נתנו, בכל מיני מקומות. למשל? ברחובות לגמרי, בחניונים, בבימה, זה הרבה זמן סיפור כזה שהם אף פעם... מגיע לזכות שהייתי איתם באוהלים 15 שנה, 20 עובדי סוציאלי, והחלטתי כי בכל לא ידעו להקים אותי, הם עשו צחוק לגמרי. ממש לא ידעו איך לטפל לי בכלל, הם לא... היית גרה בעץ, בעיר, הכל, תל אביב. כל הזמן שם נדעתי ברחוב לבד, אף אחד לא עניין אותו. כאילו, ממש לא אכפת להם, אין להם טיפת אנוש, לא מעניין אותם מההומלסים. מפנים אותך? תמיד מרצפה לרצפה, לא מעניין אותם איפה אני הולכת. נותנים לך מקום להיות? כלום, שום דבר, תלך מפה, תלך לשם, ואני בדרך כלל יושנת על ספסל, על רצפה, אני בכלל לא מפריעה לשבת במקומות רוצים, שבכלל לא מפריעה לאנשים, לא חצרות, לא פעמים. מה קרה לציוד שלך פה, שהיה פה? הכל נגנב לי פה, כרגיל, כמו שבתל אביב גונבים את הציוד, הכל לא שואלים כלום. החרימו את זה כנראה, העירייה של פה, כמו שעושים ככה. למה העירייה גונבת מחוסרי דיור? הם עושים את זה ככה בכוונה, לא רק שהם לא פותרים להם את הבעיה, הם נשים גם כן יותר להקשות עליהם, לסגור את הדלתות, שלא יתקלחו, שישארו ככה, שיתנצבו, לא יודעת, הם לא אוהבים כל כך להומלסים, זה לא בעיה שכאילו... למה לא נותנים דיור? זה כמו מפגע כזה, הם בשבילם, במקום לעזור לנו, אנחנו בכלל לא מפגע, הם גם לא פותרים את הבעיה, הם רק מתנערים. אני, היה לי כל כך הרבה עובדי סוציאליים שאני החלפתי את כולם, אני פסלתי, הם לא יודעים בכלל לעבוד, הם לא יודעים למי לתת, הם לא מעניין אותם, אני הייתי איתם באוהלים 15 שנה. למי את קורא פה? לחברי כנסת? ממש, להעיף את כל הרווחה, להפריט אותם, הם רק עושים הרס. לא רק שהם לא עוזרים, הם גם גמרו אותי, אני הייתי נורמלית, מסודרת, עם שיניים יפות. אני צריכה לעשות בגדים ברחוב, להתבייש, ממש. מה שאני עושה, להתחבות, כאילו אני זה מטרד, לא מספיק שאני גמורה ברחוב, יש לי זכויות שקיבלתי, לא דרכם, הם רק הרסו לי. ואני פניתי להם ל-20 עובדות סוציאליים, אני החלפתי. יש איזה סיפור כזה שכל תל אביב מכירה את הסיפור שלי. אני הייתי איתם בעולים, אני מגיעה לזכות, הם הרסו לי, לא רק שהם לא נתנו לי, הם חיפשו לקחת ממני, לא יודעת למה, מתוך נקמה, מתוך זה, מתוך רוע שלא בא להם לעזור, בא להם לתת למי שבא להם. אני שיתפתי איתם פעולה עד הסוף, במיוחד בעולים נשארתי עד הסוף, הלכתי איתם לסל שיקום, לראות שלא תהיה להם, נגיד לא משתפת פעולה, הלכתי מה שהם רצו, הם אמרו, מבוא לי לשטח, כי קשה לי לקום, הייתי עם פצעים בחיפה. התקשרו אליהם המשטרה בדיזינגוף, שאני פה חיפה. איך היה אפשר לתת לך עזרה, להעניק לך עזרה? העובד סוציאלי בכלל לא בא, ניתק את הטלפון. מה היה אפשר לעשות? אני בא אליהם, הם אומרים לי, תבואי, הם תוחקים לי גם את הדלת. מה אפשר לעשות? זה כאילו מקוון מראש, אני אתייאש וילך. אני קיבלתי זכויות מביטוח, עזרה. לא דחקם, הם עוד צריכים רק להראות לי חדר נורמלי. הם כשלו ולא יודעים להוביל אותי לחדר גם. הם דאגו להכניס אותי למכתף. הבאתי חשמלאי סכנה, כל הביצה במים, לא מספיק, אני ברחוב. החשמל עף קצר, הם ראו את זה, החשמלאי בא, אמר, היא לא יכולה לגור כאן. מה את רוצה? נשארתי ברחוב, שיקום, בן אדם, לדבר, להיכנס לחדר, שיובילו אותי עם התיקים, הבטחות ודיבורים ודיבורים וכלום. אני יותר התאהבתי מלדבר עם אנשים, זה המצב שהגעתי, מאשר לפנות אליהם, לקבל את הזכויות שלי, שמזמן יש לי זכויות. יותר עייפה מהסיפורים שלהם. עוד יום, ובכוונה תשארי בחוף שאני אבד את הטלפונים, 8,000 כדי שלא יצרו אותי קשר, הם יודעים שאני אבד בחוף, הם עושים הפוך. שתבואי עוד יום, לא יודעים מה זה להיות עוד דקה בחוף, זה מה שאני מאחלת להם להיות בשטח ולראות. כי אני, שרואה את ההומלסים ואני עוברת בלילה, אני יותר מעובד סוציאלית, אני רואה בלילה באמת מי זקוק לסליחה, מי זקוק למשהו, עושה את זה מתוך קצת רגש, מהרבה רגש. הם בכלל רואים אותי ברחוב, המנהלת מתנערת, בורחת, לא שואלת מתוך נימוס, אנוש, כלום. הם הבטיחו שיעזרו לאחד אחד והם לא עשו את זה. יש תביעה נגדם, קבוצה ממל שרצו לתבוע אותם, תביעה יצוגית על אנשים שהם בכלל לא עזרו להם שהבטיחו.
ולבינתיים אני לא יודעת איך הגעתי, באתי לכאן גם בתור מחאה לשנות קצת. מרחב הכנסת? אני כמה ימים פה, אני פעם ראשונה שנייה רק בכנסת, פגשתי את הבן אדם הזה. שטח חסינות הכנסת? שמאוד אוהב... עם ישראל? תבוא לכנסת? כן. תרשום את הרצונות שלכם, שטח רצון הפרט, תבואו לרשום על אבן ונקים פה גל עד רצון הפרט מול הכנסת ונכריע את המערכה מול המאה ועשרים.